אנחנו רואים, אתם כבר מזהים בטח את סטפניה וילצ'נסקה יקירתנו. דרך אגב, אני לא אמרתי, אם קורצ'אק מההתחלה, ב-1912 היא איתו, ביחד הם פותחים את בית היתומים ברחוב קרוכמלנה, ו-30 שנה עד ל-5 באוגוסט 1942, חמישה באוגוסט 1942, הם ביחד במשך 30 שנה, מההתחלה ועד הסוף. וכאן אנחנו רואים את סטפה עם הילדה של פייגה, סליחה, עם הילד של פייגה, וסגלו את הרקע, הבניין שהיא עומדת מאחוריו. וזה הבניין הזה. אלה הם שני התאומים של אנחרוד, בתי הילדים, שקיבלו את הכינוי בית ירוק ובית כחול. היום הבתים האלה הם די עזובים, עד לא מזמן הייתה כאן המכולת, אבל אלה הם שני הבתים הראשונים שנבנו בעין-חרוד. מתוך איזושהי תפיסה ביטחונית שבתי הילדים חייבים להיות מבוגנים. 1929, צריך לזכור, אמרת המורות הרפת, הם אחד הטריגרים של עין-חרוד לעבור מהמעיין לגבעה. יש כמובן סיבות גם אחרות, להתקרב יותר לאדמות, אבל הסיבה הביטחונית היא סיבה, אחת הסיבות אולי היותר דומיננטיות. כשמעלינו יש כפר ערבי בשם קומי, ולכן הבתים העליונים שתחמו את הקיבוץ מכיוון צפון, אלה הם בתי בטון, שגם תסתכלו על החלונות שלהם, גלויים קצת כמו מבצר. גם הבית הראשון בניר דוד, הוא כזה. ואלה הם בתי הילדים. בית אחד מגיל שנה עד גיל 3, זהו לתינוקות ולגמולים. והבית השני זה גן ירוק וגן כחול עד גיל 6. עכשיו, ב-1938 מבקר את קורצ'אק בחור בשם זרובבל גלעד, אחד מהילדים הראשונים של עין-חרוד, ולמעשה הגיע בגיל 6 לעין-חרוד. לימים הוא יכתוב את המנון הפלמ"ח, ובכלל אדם ברוך כישרונות. בגיל 26 כבר מוציאים אותו לשליחות. אנשי עין-חרוד כל הזמן יוצאים לשליחויות באירופה לגייס אנשים לחלוץ, יש להם כל מיני משימות לאומיות שכאלה. וזרובבל, בגלל מוצאו הפולני, הוא ידע פולנית, אז הוא נשלח לפולין, ושם הוא פוגש את קורצ'אק. קורצ'אק ביקר בעין-חרוד, הוא מקיים קשרים עם עין-חרוד, ואפשר לומר שזרובבל גלעד ומשה טבנקין הם שני ילדי הטיפוחים, אפשר לומר, של קורצ'אק. הם ככה היו בבת עינו של קורצ'אק ועין-חרוד, אל שני הילדים האלה. והוא בתוך שיחה שלו... תוך כדי שיחה עם קורצ'אק, הוא אומר לזרובבל גלעד, השנה 1938, חייך הבחור, חייב אתה להיות גנן, כלומר מטפל בילדי הגן. אל תצחק ואל תחשוש, הנה אבוא איתך לעין-חרוד, ואני הזקן נוטל עליי את הגן הירוק, ואתה הצעיר את הגן הכחול. לנשים הגננות המטפלות נאמר שלום ובשעה טובה. שנים הרבה אני חולם על כך שהבחורים יעסקו בפעוטות של הגן. הבחורות, יודע אתה, יותר מדי מטפלות הן. רך רוחיות בנוער, קפדניות בניקיון, בסדר.
חסר כפתור במכנסיים בשעת הטיפוס על הגדר, נקרא נו, והם מרישות עולם, והבחור בשעשועים ישעשע, בקפיצות יקפיץ, מעניין, מחיי נפשות, אם ירגיזו, הרי שלופקי על האחוריים וחסל, קצת זריזות וקשיות אופי ופעלתנות תוססת יש לתת להם לבני 4 ו-5. אחר כך, בבית הספר, בכיתות הראשונות, שם דווקא מורה יד אישה חמה מנחה בחתחתי הקריאה הראשונה בין סעיפי החשבון המסובכים. הקטע הזה מוקדש לאשתי, שכל פעם שילדה קצת מתלכלכת, היא עושה מזה עניין גדול. איזה ספר זה? תגיד אחרת לכל אנשים, למה אתה אומר רק לאשתך? חשבתי שרק אשתך. זה היה מתוך הספר שיחה שלא תמה, עם זרובבל גלעד, ספר מרתק, עוד נקריא ממנו. הבית שכאן צבוע בירוק, היום זה המועדון לחבר של הנחרוד, אבל הוא היה במשך כמה עשרות שנים חדר אוכל ילדים. חדר אוכל מבוגרים כאן, חדר אוכל ילדים שם. ומספרת ילדה בשם ציונה, היום כמובן היא כבר לא ילדה, לימים היא תהיה אשתו של לא חנוך לוין, לוין קיפניס. לוין, אתה מדבר עליו באיזשהו, מזכיר אותו באיזשהו פודקאסט. אז היא מספרת שהשאירו אותה לבד בבית הילדים. דודו, תסביר לנו למה? למה משאירים ילדה לבד בחדר אוכל? לא גמרה את האוכל, תפילה לבנה ואת הירוק. אז רגע, זה כל הפולנים, תשמע. גם לי זה קרה כל כך הרבה פעמים. אמא שלי מדברת על זה, אני יודע, כל שבוע. אז היא יושבת שם ליד הצלחת. ובוכה. אני לא רוצה לאכול את החצילים, בטח את החצילים, את המים. את החביתה. את החביתה. פתאום נפתחת הדלת, וקורצ'אק נכנס בליווי עם איזה של איזה מתורגמן, ועוד כמה אנשים שליוו אותו, והוא רואה אותה שם לבד, בוכה, והוא שואל, למה שיסבירו לו, ומסבירים לו, היא לא סיימה את האוכל, השאירו אותה כאן. והוא, כמה שהוא היה אדם מנומס, היא מספרת, הוא שם הרעים כל שאגם, מה פתאום נותנים מחייבים ילד לגמור את האוכל? ובאותו רגע היא מספרת, בא לציון הגואל. יותר להכריחו אותה לגמור את האוכל, אבל אמא שלי, שנולדה 15 שנה אחר כך, כבר כן הכריחו אותה. ונראה שקם דור שלא ידע את יוסף, וההרגל הזה להכריח ילדים לגמור את האוכל. אני רוצה להגיד לך משהו, שאתה קודם אמרת שיש ספק לגבי יהדותו. בסיפור הזה יש ספק לגבי פולניותו. זה הסיפור היפה של ציונה, היא מספרת אותו באיזה בבית, אז אפשר למצוא את זה. אנחנו מכאן נעבור לתחנה הבאה שלנו 50 מטר מכאן.